קודם כל, כמו שאתה רואה, הבית שלי לא מבודד, והבית שלנו ממש הוא די פתוח, ואחרי הרבה שנים שנשכיבו בתנור עצים על ברזל מהסוגים הכנועים, הכבדים מאוד, השנה זה היה אחת השנים שממש הרגשת את ההבדל בין החום, בין זה שאתה צריך כל היום לתפעל אותו, לתפקד אותו בערב, להכיל אותו, להזין אותו, לבין זה ש... בסופו של דבר, באיזשהו שלב, הוא פשוט הבית מתחמם. כאילו גם כשהוא כולו מבודד, באיזשהו מקום הקור איכשהו נדחק חזרה החוצה. מרגישים את זה, אין ספק. אתה נכנס הביתה, אתה מרגיש, גם כשהתנור לא עובד אחרי העבודה, כאילו בבוקר הדלקתי וחזרתי נגיד בשש בערב ונכנסתי הביתה, אז אתה מרגיש את החום, כי החום, התנור עדיין פולט חום. אני... חייב להגיד שבמקום שהרבה שנים כאילו חלמתי מה אני, איך אני פותר את הבעיית חום בבית, אז כשהחלטתי ללכת על תנור מס, אז כי לפני כמה שנים טובות ביקרתי אצל חבר בצרפת. אז הבנתי שאני אחזור לארץ, שזה אחרי הרבה שנים שאני חי עם תנור עצים ובית שהוא מלא חלונות ומואר ויפה, אבל קריר בחורף, והחלטתי שזה מה שאני אעשה. קניתי תקית ובתוך מהלך חודש דצמבר הקמתי את התנור עם טבון והכל בנייה עצמית סביב התכנון הבסיסי שעדיאל נתן לי. מעבר לזה שמאוד מאוד נעים לשבת על ספסל חם וזה פשוט מקבץ בימים מסוימים את כולם סביב השולחן וזה ספסל שיושב סביב שולחן אוכל. התנור עצמו שומר על חום לאורך זמן מאוד מאוד ארוך. אופן העבודה איתו נהיה הרבה יותר פשוט מאשר תנור עצים. אחרי יומיים התנור עובד באופן קבוע ושומר על טמפרטורה אחידה למשך כל היום. כמובן שכמות העץ ירדה, ניצולת של העץ היא ממש גדולה. הכמות שאתה בעירה לוקח היא לא כזו גדולה. גם קוטר העצים הוא בין 10 סנטימטר, אז לא צריך גושים מאוד גדולים כמו שהייתי רגיל קודם. זה חיסכון גדול בעצים ואנרגיה, חייבים לקחת את זה בחשבון, כי התנור עצים שלי היה אוכל 9 קוב עץ בעונה, ועכשיו בעונה הזאת שאומנם היא פחות, נראה לי שאני נשארתי עם 7 או עם 6 קוב מתוך 9. זה אומר שליש מהכמות צריכה של מה שאני צורך בכל שנה, זה משמעותי אם אנשים רוצים להמשיך לחמם בעץ בסביבתי. ואני ממליץ מאוד לעשות שימוש בתנור מסה. סממן מאוד מאוד ברור, מאוד מאוד מיוחד, שאני מבין שהוא מחזיק את החום בתוך התנור, זה כשהקלפה סגורה, אתה נוגע בערובה מעל היציאה של התנור, היא קרה. במקום שהחום יברח החוץ, אז הוא באמת נשאר בתוך הליבה של התנור, ויוצר חום מאוד מאוד אחיד שמתפזר באופן מאוד מאוד שיטתי בתוך הבית. כמובן הטבון עשינו בו כבר שימוש, והוא אפשר להפות בו, לבשל בו. הפלטה העליונה בתנור אפשר גם להשאיר עליה דברים חמים, בגלל זה לא, בעיקרון בתנור הזה לא בודדתי את החלק העליון, אפשר לראות יש פה עריכי קרמיקה שפולטים באופן ישיר את החום, אז ניתן לשים סירים. ואני חייב להגיד שבתוצאה הסופית אני מאוד ממליץ. אני מאוד מרוצה.